לפני שאנחנו מתחילים, נא לחבוב פלאפונים, ביפרים, כל אחד מה שיש עליו. תודה. טוב, שלום, מורים יקרים, מורות יקרות, מהדרום, המורות זה הרוב. כן, נולדתם בזמן טוב, אני רואה. בחרתם ממש את המועד הכי טוב. כבר הרבה דורות לא היה כזה טוב כמו היום. זה רש"י היה משלם מיליונים כדי להיוולד היום. אז כנראה זה לא בזכותכם שנולדתם בדיוק היום, אבל בזכות ההורים שלכם. אבל כי זה בדיוק הזמן, אם קראתם בעיתון, שעם ישראל קם לתחייה. כבר 120 שנה, הטב שלך לא פועל. הטב שלך לא פועל. זה עוד כמה דברים לא פועלים טוב במדינה הזאת. כן, כבר 120 שנה, רכבת התחייה הלאומית יצאה לדרך, והיא נוסעת. היא נוסעת וצוברת כוח, כמו שאמר לי יהודי עם זקן אפור. כשסבא רבא שלי נולד, היו בארץ 30,000 יהודים. סבא שלי נולד, 80,000 יהודים. אבא שלי נולד, 200,000 יהודים. אני נולדתי, 600,000 יהודים. הבן שלי נולד, 2 מיליון יהודים. הנכד שלי נולד, 5 מיליון יהודים, ואומרים שהמצב מדרדר. וגם הארץ הזאת הייתה שממה. סמל השיממון העולמי של ממלכה כבירה שלא נשאר ממנה מאומה. אחד צרפתי למרטין ביקר בארץ לפני 150 שנה, כתב ספר משעמם, והוא כותב, אני מסתובב שעות בירושלים וסביבותיה. משעמם הכוונה כזה ספרות גבוהה, זה עינוי לתלמידים. אני מסתובב שעות בסביבות ירושלים, ואינני פוגש נפש חיה. הארץ הזאת זה קבר של עם. קבר של עם. אבל הוא מוסיף, רק עם אחד יוכל לפתוח את הקברים האלה. עם ישראל. שכוח. צדקת. ואחר כך, אם שמעתם, גם הקמנו מדינה. וניצחנו מלחמת השחרור. ואחר כך, עוד מלחמות. אנחנו לא אוהבים מלחמות, אבל אם מכריחים אותנו, אנחנו עובדים טוב. יותר כדאי לא להסתכסך איתנו. מאז המלחמה האחרונה, מלחמת יום הכיפורים, האויבים מסביב למדו לקח. הפסיקו לפתוח במלחמות. במקום זה טרור. זה גיבורים טרור. זה ממש מכוונים נשק על ילדה בת 2. גבורה צבאית ממדרגה ראשונה. אבל מלחמות הם מפחדים. וגם הכלכלה הישראלית, השירה, אני רואה כזה מפות, חימום ומיזוג אוויר. פעם היו מבשלים פה על פטיליה. עשירים, על איך קראו לזה? פרימוס. זה עשירים, זה כזה. עכשיו יש תנור, תנור מיקרוגל, תנור מיקרו בלי גל, גל בלי... זה מה? מדינה עשירה, מדינת ישראל. מיקרופונים וזה, וזה. ימי עיון. ברוך השם, ברוך השם. אנחנו לא מתלוננים. מתקדמים, מתקדמים. ודרך ההתקדמות, יש תמיד פה ושם כמה סקרצ'ים. נו, מה רוצים? מה רוצים?
רוצים שתמיד הכל ילך חלק, בלי בעיות, אי אפשר. זה כמו הבחור שלא רוצה את הבחורה הזאת להתחתן איתה. למה? יש לה חיסרון כזה וכזה וכזה. אמרתי לה, יש לה עוד הרבה חסרונות. איך אתה יודע? כי אם לא מלאך, היא בן אדם, אז יש לה עוד הרבה חסרונות. אתה רוצה להתחתן עם מלאך? שערותיך ילבינו עד סוף חייך. אין. וגם אם הייתה אחת, היא לא הייתה מתחתנת איתך. כי גם אתה לא מלאך. אז מה רוצים? אז גם שיבת ציון ובניין הארץ, זה לא הכל בתכלית השלמות. אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב לחטא, וגם אין ממשלה צדיקה בארץ אשר תעשה טוב לחטא. גם ממשלות קודמות עשו שטויות, וגם זאת עושה שטויות, וגם ממשלות הבאות יעשו שטויות. איך אני יודע? ברוח הקודש. אני יודע, אני יודע. אני הוזהרתי מראש. אף על פי שהפעם זה שטות למהדרין. זה לא מסתפקים ברגיל למהדרין. זה שטות די מרשימה. אבל בעזרת השם, נתגבר, נתגבר. אם כן, ככה זה בעולם הזה. אני עוקב אחרי העולם הזה כבר 5,000 שנה. בעולם הזה יש בעיות. כמבואר בספר מסילת ישרים פרק א'. בעולם הזה יש קשיים, יש משברים, ויש צרות, ואדם נמצא במלחמה הקשה פנים ואחור. הרמב״ם אומר, בהלכות תשובה קרוב לסוף, אל תבלבל בין עולם הבא וימות המשיח. עולם הבא אין גוף. זה חוסך המון בעיות. לא צריך אוכל. אין כאב בטן, כי אין בטן. אין פיגועי טרור, כי אין גוף. הכל שקוף. אבל ימות המשיח אומר, אפילו ימות המשיח זה בעולם הזה. עולם כמנהגו נוהג. כשיבוא המשיח, מי שלא יעבוד, לא יהיה מה לאכול. הוא לא עובדת סוציאלית בכירה שמחלקת תקציבים לעצלנים, לא? ומי שייפול, יקבל מכה בברך. גם בימות המשיח. אלא בימות המשיח, אומר הרמב״ם, תחזור המלכות לישראל. נו, עכשיו מלכות בדרך. אמרו, הציונות זה מדינת ישראל בדרך. מדינת ישראל זו המדינה האידיאלית בדרך. אבל זה בעולם הזה. מי שאוהב, רוצה עולם בלי צרות, יכול לבקש קיצור פזם לגן עדן. אני לא אבקש, אני טוב לי פה. עם הגוף. יש דברים לא טוב ולא רעים בעולם הזה. יש, ששם אין. אז בינתיים אני נשאר פה. והצרות שיש לנו פה במדינת ישראל, זה צרות של עולם הזה. שיש בכל מדינות העולם. ואתם חושבים שמדינות אחרות אין טרור? גם יש טרור. יותר מפה. נרצחים בארצות הברית, זה פי 3 מפה. אל תיסו לאמריקה. אני חס עליכם. הייתה לי רשימה? יש לי רשימה. רואים, השם עשה חסד. הנייר הזה. מספר נרצחים ל-100,000 תושבים. קולומביה, 65. לשנה, 100,000 שנה. רוסיה, 55. ליטואניה, 45, אסטוניה, 40, אוקראינה, 38, לא הולך טוב שם, הונגריה, 30, קובה, 25, פינלנד, גם 25, מקסיקו, 20, ארצות הברית, 20, ניו זילנד, 19, פרגוואי, 18, יפן, כנל, אוסטרליה, 17, דרום קוריאה, 16, צ'כוסלובקיה, 15, סינגפור, 13, סלובקיה, 12, אירלנד, 11, קנדה, 11, גרמניה, 10, קרואטיה, 9, בריטניה, 8, ישראל, 7. רואים? בארצות הברית, פי 2.5 יותר מסוכן מפה, לכן אני נשאר לגור פה, מלבד עוד סיבות.
קולומביה יש הרבה, כי יש שם מלחמת אזרחים. זה לא נעים. הקיצור, לא, לא, לא להגזים. לא, לא להגזים. אלא כמובן, גם שבע על 100,000 תושבים זה יותר מדי. גם אחד שנהרג זה יותר מדי. זה לא, אנחנו אוהבים את כולם. וליבנו שותה דם על כל אחד. אבל לדעת, ככה זה בעולם הזה, לצערים. אגב, גם במדינת ישראל יש יותר מסוכן מערפת. תאונות דרכים. זה הרוג 1.5 ליום. עוד יותר מסוכן מתאונות דרכים. אישון. 30 הרוגים ליום. מתוכם 6 מאישון סביל. אישון סביל, הכוונה שהבעל מאשן ואשתו נפטרת. או אישה מאשנת והבעל נפטר. כי אמרו לי, צריך תמיד לדבר שוויון. אז דיברתי שוויון. כן? 6 הרוגים ליום מאישון סביל. הוא אידיוט, ערפאת. היה לו שכל, היה מחלק סיגריות. סיגריית השלום. ככה היה הורג יותר אנשים. טוב, השם יחזיר אותו בתשובה שלמה וזה. אין הרבה סיכויים, אבל צריך לומר ככה. אם כן, ברוך השם. אנחנו מתקדמים. כל הזמן אנחנו מתקדמים. ובדרך יש קשיים. מי שרוצה, חולם, בדרך, בלי קשיים, הוא הוזה. הוא הוזה הזיות מסוכנות. כי זה לא קיים במציאות, דבר כזה. גם בחיי הפרט, גם בחיי האומה, וגם בתחייה הלאומית. תמיד יש קשיים. אגב, זה לא בטעות. ככה ריבונו של עולם. ברא לנו עולם עם קשיים. היכול לברוא עולם בלי קשיים. לא יכול, גם ברא. הנה אמרנו, גן עדן, שם. גן עדן. הוא רצה שיהיה עולם של קשיים, נאבקים ונבנים. למשל, הנוער שלנו, המחקרים מראים שבשנים האחרונות, עקב כל הצרות וכל הפיגועים וכל הדם שנשפך, הוא הפנים הסתכלות תהליכית על הגאולה. והוא נגמל מן התפיסה שהכזאת העכשוויסטית וסבנג וגמרנו, הוא נגמל מזה. לאו דווקא נגמל רק על ידי שיעורי המחנכים, אלא על ידי השיעורים הקשים במציאות. הוא יודע, הנוער, שגאולה זה דרך ארוכה, ותחיית האומה זה דרך ארוכה, והוא לא חולם שפתאום יקרה משהו שיפתור. אולי יש עדיין מבוגרים שחולמים ככה. הנוער כבר לא. אולי הוא עלה עלינו בדבר הזה. ולכן, זה לא במקרה. הקשיים שיש גם בחיי הפרט, גם בחיי הכלל. נכון? כבר 120 שנה בארץ. אנחנו פה ויש לנו צרות. לפני זה לא היה לנו צרות פה. כי לא היינו פה. היינו שם. אבל הצרות של שם, זה אופרה אחרת, הצרות של שם. מאז התחלת שיבת ציון, נרצחו, וגם אותו דבר, טרור, מלחמות, ישראל, הכל, 20,000 יהודים. זה יום אחד בשואה. צריך להבין, מה זה הצרות של שם? הצרות של שם, זה חמלניצקי, שהרג בין 500,000 למיליון יהודים. הצרות של שם, זה מחיקת קהילות שלמות, בגזרות תתנו, מסעי הצלב, מחקו בגרמניה קהילות שלמות. זה צרות של שם. פה יש לנו צרות של עם חופשי בארצו. גם צרות בגלל האויבים, וגם צרות בגלל החולשות. חולשות של ממשלה. מה נעשה? לפעמים מנהיגים חלשים. לפעמים אומרים,
אין לנו מנהיגות. אין לנו מנהיגות ראויה לשמה, מנהיגות מדינית. אין לנו מנהיגות רוחנית, רבנית. אין לנו מנהיגות. ואני עונה עוד יותר טוב. כי כל מה שעשינו עד היום, עשינו בלי מנהיגות. איך אנחנו? לא רע. תראו, כל זה הקמנו בלי מנהיגות. וזה נכון. פעם היה מנהיג גדול, סוחף כולם אחריו, משה רבינו, בר כוכבא. עכשיו אין. מי הוא הבר כוכבא התורן? צביקי בר חי? בר כוכבא כיס. אבל נדבר, בר כוכבא גדול, זה אור החיים על הפסוק, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל. דרך כוכב, פעם בשמי האומה הישראלית, היה מנצנץ, כוכב אדיר, והוא היה עושה את ההיסטוריה. עכשיו קם שבט, לא שבט, שבט מושלים, אלא הוא אומר שבט, כמו שבט בני עקיבא. שבט, הרבה אנשים יחד עשו. מי עשה את הציונות? הרצל. ודאי, הרבה זכויות, אבל לא רק הרצל. מי? הרבה. מי הקים את המדינה? הרבה. מי עשה מלחמת ששת הימים? הרבה. מי הקים כל ההתיישבות בהר חברון? הרבה. זה לא אדם אחד. זה הצון. הצון בלי רואה. זה רש"י אומר. בפירושו על תהילים, עין. למנצח, לדוד, לזכיר. לזכיר. מי מזכיר מה למי? משל המלך שכעס, הרס את הדיר, זרק את הצון, סילק את הרועה. אחר כך המלך התפייס, בנה את הדיר, החזיר את הצון. אמר הרועה, ואני, זוכרים אותך, להזכיר. זוכרים את דוד, זוכרים את המלך, זוכרים את המשיח. אבל אחר כך, קודם נבנה אדיר, ואחר כך חוזר הצון. יבוא המשיח. התוכנית בוטלה? לא בוטלה. תוכנית מגירה. איפה במגירה? לא יודעים. יבוא המשיח. לא ויתרנו. וכל מה שעשינו עד עכשיו, זה בלי משיח. איך אנחנו? טובים, אה? אנחנו טובים מאוד. הפכנו שממה לגן השם. מלא. רבע מיליון ביהודה ושומרון. זה אנחנו עושים. אנחנו גאים. לא, הגאווה אנלטנית, כן? זה לא גאווה אישית שלי. זה גאווה שלי שאני שייך לצון. צון קדושים של עם ישראל. והצון צובר עוצמה. פעם בגלות, כבשה בין 70 זאבים, נס של הישרדות. עכשיו הכבשה קנתה לה אקדחים וגם עשתה שרירים הכבשה. לא כדאי להתעסק עם הכבשה הזאת. הולכת עם כדורים לאורך החזה, הכבשה. פעם הייתי קטן, ראיתי סרט של וולט דיסני, זה צ'יפי ליין. האריה הכבשי. זה אריה. גור אריה, הלך לאיבוד, וכבשים ימסטו אותו. עכשיו לא יודע אם זה היה אומנה או אימוץ, לא יודע, אימצו את האריה, והוא גדל בין כבשים, והתנהג כמו כבש מפוספס. ככה זה תמיד קורה, כשקופים על ילד, דגמי התנהגות של קבוצה שהוא לא שייך. אז היה אריה מפוספס, לא יודע להסתדר, האלים הצעירים היו לוחמים עם הקרניים, לא עם קרניים, היו דוחפים אותו, מפילים אותו למים, אבל הוא... מן הנעלבים ואין הלובולבים, שומעים חרפתם ואין המשיבים, לא מגיב, וככה. גדל אריה מפוספס. ויום אחד בא זאב, וכל הצון ברח, אבל הזאב הספיק לסגור כבשה אחת.
בדיוק אמו המאמצת של אותו אריה, שבינתיים גדל, וכל הצון רעד מפחד. והאריה הזה רעד יותר מכולם, ופתאום הוא נזכר שהוא אריה. והתנפל על הזאב, וקרא אותו לחתיכות. והביא אותו הביתה למחנה, על הכתפיים, ובמיוחד אמו הייתה גאה מאוד וכו'. אז זהו. עכשיו אנחנו גור אריה, החוזר, הדורך על במותי ארץ. אנחנו טובים. אלא, ודאי יש טעויות, יש חולשות, ויש חולשות בשלטון. נו, מה נעשה? גם זה צפוי מראש, זה לא... מי שפחד בגלות. מי שפחד בגלות, 2000 שנה, במיוחד סוף הגלות, קובעת כוס התרעלה של השריפה הגדולה שנשריפה עמנו, אפשר להבין שהוא קצת חסר ביטחון עצמי. אפשר להבין את זה. קצת חסר ביטחון עצמי לדפוק על השולחן ולומר, הארץ הזאת היא שלנו. פעם היה שמיר, ראש הממשלה, במדריד. ואמרו לו, אבל למה אתה לא רוצה לתת לערבים? אז הוא ענה, ככה. אשרי עם שככה לא. ודאי ככה. אני צריך להסביר למה. זה שלי. זה הכל. לא צריך להסביר שום דבר לאף אחד. אבל בשביל זה צריך אומץ. יום אחד פגש אותי ברחוב. רבי חנן פורט. הוא אומר לי, בוא איתי. אמרתי לאן? בוא לראש הממשלה שמיר ואמור לו, אל תרדה מצרים. אמרתי, מה אתה רוצה ממני? אני לא מבין כלום, אני הייתי עם... אני נזמין, מה נזמין? הוא אומר, לי אתה אומר שזה מצווה גדולה לעסוק בפוליטיקה, מצווה שאין כמותה, ואתה אין לך חצי שעה לבוא. טוב, בסדר, אני בא. באתי. יושב ראש הממשלה שמיר, עם חליפה אפורה, שערות אפורות, מבט אפור, שקוע בקורסה אפורה. כאילו כל זיק חיים פרח ממנו. וזה, רב חנן פורט, מסביר לו, מסביר לו, אש. אחר כך הוא צובט אותי, דבר אותו עכשיו. טוב, בסדר, אני אדבר. מסכן, מה אני אשעמם ראש ממשלה? זה עבירה לשעמם ראש ממשלה. אז אמרתי, אני אגיד לו משהו שלא ישעמם. אמרתי לו, כבוד ראש הממשלה, אתה ואני הפוכים. אמר למה? כי אני עוסק בנצח, תורה. ואתה עוסק בזמן, בהווה. הוא אומר, כן. אז מה אתה רוצה לומר בזה? אני רוצה לומר בזה ששניהם חשובים, חשובים. כי בלי ההווה לא יהיה נצח. אבל גם ההווה, אם אין לו נצח, הוא אין לו ערך. אז מה אתה רוצה לומר בזה? אני רוצה לומר בזה שאתה צריך יותר אחיזה בנצח. הייתי מבסוט מעצמי. אז הוא אומר, אז מה אתה רוצה? אמרתי לו, אתה מאמין בתנך? כן! ואתה מאמין שארץ ישראל זה שלנו על פי תנך? כן! אז למה אתה לא צועק את זה בכל הקולות? בארץ ומול האמריקאים? אני אגיד את זה, ילעגו לי סופית. ופתאום האיש האפור נדלק. הוא אומר, אבל כשאני אגיד שירושלים זה שלנו על פי התנך, נראה מי יעיז ללעוג לי. טוב, נו. נדלק. נורה אחת נדלקה. אותו דבר ירושלים, אותו דבר חברון, הכל אותו דבר. אין הבדל. זה הוא עוד לא מבין. פעם באו תלמידים אצל רבינו, הרב ציוד הקוק, אמרו לו, הרב, כן, יש תוכנית ירדנית. למסור ירושלים לערבים. הוא אמר, ומה עם הגולן? הרב, הרב! ירושלים. הוא אמר, ומה עם החברון? הרב, הרב! ירושלים. ומה עם שומרון? הרב! ירושלים. יצאו, אמרו, הוא לא קולט. הוא לא קולט. הוא קולט טוב מאוד.
זה לא ירושלים בגלל שזה משהו. זה ירושלים בגלל שזה ירושלים של ארץ ישראל. זה לא כי זה ירושלים באוויר. ירושלים של מעלה. זה הולך יחד. אם כן, אנחנו מתקדמים. צריך לדעת את זה. בהתקדמות הזאת, יש סקרצ'ים, יש בעיות, פה או שם. כמו ש... סיברתי לבת שלי, אומרים תמיד, היא נהגת. כל פעם שעושה טעות, אז יש אידיוט שאומר לה, נשים נוהגות. אמרתי לה, רוב תאונות הדרכים הקטלניות זה גברים. נשים בחנייה, מגרדות פה, מגרדות שם. זה התאונות. ויום אחד היא חנתה, וגם גירדה משהו, וגם מישהו אמר לה משהו, והיא החזירה לו חזק. כל הכבוד. הצער להבחין בין דברים שהם תקלות בדרך, תקלות גדולות, תקלות קטנות. כשאנחנו, אתם יודעים, הפיזיקאים, המתמטיקאים, בטוב ליבם, תמיד מעניקים להם משוואות וקומות, מה שנקרא מודלים מתמטיים לתופעות הפיזיקליות. אחר כך הפיזיקאים עושים ניסויים ומסמנים נקודות על הדף, והנקודות הן קצת גחמניות, הן לא מסתדרות לפי הקו. אז מה עושים הפיזיקאים? קו עווה. קו עווה, הכל עולה, הכל מסודר. כשלמדנו מתמטיקה באוניברסיטה, הייתה לנו בדיחה על הפיזיקאים. בין שלוש נקודות, לא שתיים, שלוש, תמיד עובר ישר, בתנאי שהוא מספיק עווה. בסדר. ככה זה בפיזיקה. ככה זה גם בחיים. שיש ירידות עליות, ירידות עליות, אבל בגדול, עולים, עולים ומתקדמים. זה הנושא של ציפיית הישועה. אדם בא לו ביום הדין, שואלים אותו, ציפית לישועה או לא? איזו שאלה. מי לא מצפה לישועה? מי לא רוצה ישועה? מי לא רוצה גאולה? מי לא רוצה משיח נאו? השאלה הראשונה, נסעת ונתת באמונה? זאת אומרת, היית ישר בעסקים? זו שאלה כבדה. צריך הרבה להקריב להיות ישר. גם השאלה השנייה, קבעת עיתים לתורה? או, במקום לבזבז זמן, לקרוא שטויות בעיתון, ללמוד תורה, זה צריך מסירות. וגם השאלה השלישית, התבלבלתי, קיימת פירה ורבייה? או, זה שאלה כבדה, לגדל, זה ליגיון של ילדים בבית, ולצאת מזה בשפוי, זה מסירות נפש. גם בבית הספר, זה כבר שם גדוד של ילדים. אבל מה זה ציפית על ישוע? מה זה מחייב? כשהכל הולך חלק, זה לא חוכמה. החוכמה כשלא הולך חלק. ואדם אומר, אני ממשיך להאמין שאנחנו הולכים ונגאלים. גם כשזה נתקע, הרבה פעמים נתקע. לפני קום המדינה, כל כך הרבה פעמים נתקע, ואנשים התייאשו, אמרו, המדינה הזאת, היא לא תקום, היא לא תקום. אני גם זוכר לפני מלחמת ששת הימים, איזה רוח נחייה הייתה באומה, עם הבדיחות האחרון, שיצא מילות, שיחבא את האור. וגם לפני מלחמת יום הכיפורים, אנשים היו בלחץ אטומי. כן. גם כשנראה לך שזה נתקע, סע, סע הלאה, זה יסתדר. זה הציפייה לישועה. ותחפש כל הזדמנות לדחוף. זה הרב קוק בסידור על התריה, הוא מצפים לישועה. קודם כל, אמונה, שגם כשהדברים נראים תקועים, או אפילו מתגלגלים אחורנית, דע, זה ממשיך. בעת, הציפייה המעשית, היוצרת עירוב למציאות
ונצל כל הזדמנות לקדם את הדברים. אתה יכול, תקים עוד יישוב, עוד קרוון, עוד בית ספר, עוד תמיד, עוד כל מה שאתה יכול. חוסמים אותך פה, תשים שם. פינו אותך שם, תשים שני יישובים פה. הורידו לך קרוון פה, תשים אותו שם. כל הזמן קדימה. אל תעצור. תנצל כל הזדמנות לקדם. זה הציפייה לישוע. זה ברית בין הבתרים עם אברהם אבינו. שהשם אמר לו, דע לך, יהיו מצבים קשים. והוא מאמין בכל זאת. בספר שיר השירים, דומה דודי לצבי. מה צבי זה? נגלה ונכסה. כי הוא רץ בהרים, לא רואים אותו. אף הגואל נכסה ונגלה. הרמב"ן מביא את זה בסוף פרשת שמות. כי משה רבינו ואהרון הלכו להציל את העם. ובא משה רבינו, דיבר אל פרעה, אמר שלום, נמאס לנו ממך, let my people go וזה. הוא אומר פרעה, מי זה? מאיפה אתה צץ? מי אתה? מה אתה? לא מכיר אותך ולא אשלח אף אחד, וגם יש לכם זמן פנוי לחשוב, תכבד העבודה על אנשים, צרות צרורות. והעם צועק על משה ואהרון. באתם לגאול והחרפתם עוד את המצב. מה זה? אז משה ואהרון באו אל השם ואמרו, באנו וזה. אמר השם, סבלנות. יסתדר, יסתדר. והראה אל אברהם, אמרתי, אברהם, אני נותן לך את כל הארץ הזאת. ומה הוא קיבל? כלום. והיה רצה לקנות את מרת המכפלה, היה צריך לשלם סכום עתק. 400 שקל כסף, זה סכום שאי אפשר לתאר. אבל פי שאפרון אמר, 400 שקל כסף, ביני ובינך, מה? אבל הוא לקח. רש"י אומר, בין אוהבים. לא ידענו שהם אוהבים. זה הפעם הראשונה שהם נפגשים. פירש לא זוכר מי. הם אוהבים, אבל לא, הם לא אוהבים אותו דבר. כלומר, אברהם אבינו אוהב את חברון, ובשביל חברון הוא מוסר את הנפש. והוא אוהב כסף, ובשביל כסף הוא מוכן למסור את הנפש. אז בין אוהבים כמונו, שאתה אוהב חברון ואני אוהב כסף, מה זה 400 שקל כסף? כן. הרמב"ן שם שואל, אני לא מבין למה משה רבינו בא בתלונות. הרי השם אמר לו מראש שפרעה לא ישמע. אז מה עכשיו אתה עושה את עצמך תמים, תמבטא, ואתה לא יודע, ידעת מראש? לא, אומר הרמב"ן. משה רבינו ידע שעלולים לו לשמוע, אבל שהמצב עלול להידרדר, זה הוא לא ידע. אז אמרו לו, גם יכול להידרדר. כשאנחנו אומרים שהגאולה קימה קימה, זה גם כולל שלא מצליחים להתניע את הטרקטור ומתגלגל אחורנית. גם זה נכלל. זה הצבי. הוא מביא שם הרמב"ן, הצבי, שרץ ורץ, ונעלם הצבי. אין יותר צבי. פעם היה, ועכשיו אין צבי. אבל באמת הצבי ממשיך לרוץ. רק הוא מחוסה על ידי איזה הר. ופתאום הוא יופיע בנקודה יותר מתקדמת. הצבי. כתוב, פעם מישהו הסביר לי מאיזה בית ספר שדה, שהצבי לא נעלם בכלל מאחורי ההר. הוא נבלע בנוף, כי יש לו צבעי הסוואה. ונדמה לך שהוא לא רץ, הוא כן רץ, רק הוא מוסווה. אבל פי שחמותינו הסבירו, שבאמת הוא, בסוף שיר השירים, הרי בטר. מה זה הרי בטר? דמי לך לצבי לצבי הרי בטר? הר בטר זה הר מבוטר לשתיים, והצבי עובר באמצע. לכן, לפעמים שואלים, איך? איך מחנכים לאמונה בעיתות משבר? רק בעיתות משבר זה מבחן האמונה. כשזה לא עיתות משבר, זה לא אמונה. זה עסקים. עסקים עם ריבונו של עולם.
שעושה לנו טוב, אז אנחנו שבעי רצון. כמו שפעם נסעתי באוטובוס, שמעתי שיר באנגלית. If you love me, I love you too. If you kiss me, I kiss you too. זה לא עבודת השם זה. זה עסקים. ולפעמים, אנחנו אומרים, אם הקדוש ברוך הוא יעשה לנו זה, יש לי רשימה מודפסת, אז אני מוכן להאמין בו ולאהוב אותו. אם לא, שחפש לו מישהו אחר. אז זה לא אמונה בשם, זה לא אהבת השם, זה אהבה תלויה בדבר. אהבה תלויה בדבר זה לא אהבה. זה לא אהבה. כמו שאמרתי לבן אדם, תפסיק להציק לאשתך. אני מציק לאשתי? כן, אתה כל הזמן תובע ממנה דברים. אני לא תובע ממנה שום דבר. אם היא תעשה מה שאני רוצה, לא אתבע ממנה שום דבר. מה? היא סתם בכוונה עושה. בקיצור, זה לא כך. אהבת השם, וגם אהבת ארץ ישראל, היא אהבה שאינה תלויה בדבר. כל מה שעשינו בארץ הזאת, 120 שנה, זה היה לשמה. לא מתוך איזה תועלת. כל העליות לארץ, זה היה לשמה. כמעט כולם. ואם מישהו עלה לא לשמה, אז הוא עזב. ואם הוא נשאר, הוא נשאר לשמה. וכל ההתיישבות בארץ, זה היה לשמה. וכל מלחמה, כל מי שמתגייס לצבא ולוחם מלחמת ישראל, זה לשמה. 120 שנה עם ישראל מוסר את הנפש על ארץ ישראל, לשמה. לא בשביל אינטרסים. הוא רוצה שייסע לניו יורק, יש שם לא זוכר כמה, 500,000 יורדים. לא שיש שם הם מאושרים, אבל חושבים ש... לא. ומי שעושה לשמה, הוא לא בא בתביעות, שהכל יסתדר בדיוק כמו שהוא רוצה. יודעים מראש. ולכן, נכון, אנחנו הוגדר קודם תנאי אי ודאות. גם זה המתמטיקאים לומדים. קבלת החלטות בתנאי אי ודאות. גם בתנאי אי ודאות יש ודאי. זה לא הכל בלתי ודאי. המתמטיקאים יודעים לבנות מודלים. לקבלת החלטות. זה בשביל צבא ובשביל כלכלה. זה לא שהכל בלתי ודאי. שחזרנו לארץ ישראל זה ודאי. ושאנחנו נשארים פה זה ודאי. ושאנחנו הולכים ומתחזקים זה ודאי. גם התורה חוזרת לארץ זה ודאי. הולכת ומתעצמת. בתעצומות שאי אפשר לתאר. זה לא מה שהיה פה לפני 50 שנה, שהיו, לא יודע כמה, 5 ישיבות ורבע. עכשיו זה מפוצץ. ישיבות ואולפנות. עם מי להתחתן, כן? מלא, מלא. וישיבות מהסוג הזה, מהסוג הזה, מהסוג הזה. זה כל מיני סוגים. זה לא אותו סוג. איזה ישיבה אתה לומד? זה ישיבה מסוג... X2 פלוס, אני X2 פלוס A, לכן אתה אויב האומה וכל זה, סוגים ודיוקים שאני בעצמי לא מצליח לעקוב אחרי כל ההבדלים הדקים מכל הישיבות שלנו, זה לא, צריך, הנוער יודע, יש לו טבלאות מדויקות, ישיבות מהסוג הזה, הסוג הזה, הכל מדויק, כל הרבנים מקוטלגים, מסודרים עם ההבדלים הדקיקים ביניהם שזה עושים מלחמות עולם. נו, פעם הייתה לנו רק ישיבה אחת, אני יודע, קרם ויבנה, אז היו כולם אותו זוג, כאלה יבנאים, אבל עכשיו יש סוגים דקים וזה מלחמות עולם על הדבר הזה, שאף פעם לא הבנתי למה. כמו שפעם היה... יהודי אחד, בית כנסת של חסידים, אבל התפלל שם מתנגד אחד, לרפואה. והגיע זמנו יום השנה. אמר, אני רוצה להיות שליח ציבור. אתה תהיה שליח ציבור. בתנאי שתגיד, יצמח פורקנה, ויקרב משיחי, כמו החסידים. לא, אמר,
על גופתי המת, אתה לא אומר. אתה לא אומר, אתה לא שליח ציבור. אתם חייבים לתת לי להיות שליח ציבור. אז אבל אתה זה חייבים מלחמת עולם. בסוף ניצחו, כופפו אותו. הוא יגיד יצמח פה כנה ויקר משיחי. האמת מנצחת. היה שליח ציבור, חששו שברגע האחרון יעשה איזה תרגיל פוליטי מלוכלך. לא. הוא אמר, יצמח פורקנה ויקרא משיחי. אבל אחרי התפילה הוא אמר, עבדתי עליכם. אמרתי, יצמח פורקנה ויקרא משיחי, אבל כיוונתי, לא יצמח פורקנה, לא יקרא משיחי, לא בחיי חון ולא ביום חון, ולא בחיי דחול בית ישראל. עבדתי עליכם. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. יותר נוח לנו לצחוק על אחרים מאשר על עצמנו. על עצמנו, אני לא רוצה להבטיח לכם שלא יהיו קשיים, אני יכול להבטיח לכם שיהיו קשיים. לא קשיים שיסגרו את מדינת ישראל, רכבת מדינת ישראל נוסעת לאושוויץ. טוב, טוב, כזה. יירגע, יירגע. אם הרכבת נוסעת לאושוויץ, הייתי קופץ דרך הדלת, שם איזה ברזל, מוריד את הרכבת מן הפסים. לא נוסעים לאושוויץ, נוסעים, זה הגזמות. נוסעים, נוסעים. לפעמים יש איזה פנצ'ר, לפעמים יש איזה נקר, לפעמים איזה תקר, לפעמים מסתובבים. הלך לנו קרון אחד, ולנו קרון ימית, הלך, איפה הקרון? נשכח, נכון, לפעמים נופל גלגל, לפעמים זה, לפעמים זה. אבל נוסעים, נוסעים, זה בסדר. העגלה של המשיח נוסעת, ואנחנו נכנסים לבוץ כדי לדחוף אותה, אבל היא נוסעת. לפעמים שואלים, והנהג, יש לו רישיון נהיגה של הרכבת? יש פסים, זה בסדר. לפעמים באמת לא יודעים אם יש לו רישיון נהיגה. לא נורא, לא נורא. היה בחורצ'יק אחד. אמרו לו, הרב, אתה לא נוסע בטרמפים. זה לא הדור שההורים יקבעו לו, הוא נסע בטרמפים. אבל הטרמפים לא עצרו לו. אז הוא קילל את כולם אחד אחד, זה גם לא עזר. אז הוא אמר, הרכב הבא, אני נכנס בפנים, עם אישור או בלי אישור. ובדיוק הרכב נסע לאט. אז הוא פתח את הדלת האחורית, התיישב, כמו שאומרים, סבבה, וזהו, יש לו טרמפ. ושם לב שאין נהג, והרכב מתגלגל במורד, ופתאום ממול יש מסעית, והם מתנגשים, והרגע האחרון יד ניסית, צבא הייתה הגל. והרכב ממשיך להתגלגל, ופתאום ממול קיר, יד ניסית. וממשיך להתגלגל, תהום, יד ניסית. הוא כמעט קיבל התקפת לב, וסוף הרכב נעצר באיזה מוסך, הוא ברח עוד נפשו בו, ראה שמישהו מתקרב, הוא אמר, יזהר, יזהר, הרכב הזה משהו לא בסדר. אתה אומר לי, אני דוחף אותו כבר קילומטר. אז הרכב הזה, משהו לא בסדר. היה ראש הממשלה ברק, אמר לערבים, אני נותן לכם כל יהודה ושומרון, רק 98%. אמרו הערבים, לא, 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 לא. 100%. אבל 98%, לא. וזה התפוצץ על זה. בית משוגעים, שניהם משוגעים. אבל הנה זה התפוצץ. אבל גם יש כזה הר הבית. אמר, אני רוצה את הר הבית. לא! הר הבית לא! אבל זה שהמסגד שלנו. כן, המסגד הוא שלכם. אבל הבפנוחו, הבתחת, האינדררדר, הוא שלנו. טוב, אז לא עזרנו, מבטלים את הכל. אתם רואים שיד סובבה את ההגה? יש איזה שמאלני, אומר, כן, כן, אנחנו לא ניתן. מה? הר הבית. אמרתי, מה זה הר הבית? לא יודע. פעם שחטו שם כבשים, אבל אנחנו לא ניתן. זה בית משוגעים. אבל אתם רואים, לא צריך לסמוך על הנס. ולנסוק כמו משוגעים, ותמיד בסוף תופיע איזה יד. אנחנו עובדים, עמילים, תורחים, לוחמים על ארץ ישראל, לוחמים. לוחמים טוב. לכן, צריך לראות את התמונה הכוללת. אם מסתכלים על כל פרט, באמת אפשר להשתגע. תלוי, זה מתחלף מיום ליום. מקשבים חדשות,
ראש המשל אמר ככה, כל הכבוד, כל הכבוד. שעה אחר כך המשל הפוך. זה נורא ביום. עוד שעה היה מרגיז. זה מזכיר לי, פעם הייתה זיקית שרצה על בת סקוטי והשתגע. וכל פעם צריך להחליף צבע. לכן, לא להקשיב חדשות כל שעה. זה מרשם להפוך למשוגע. כל 50 שנה, עדכון. זה, וכל 50 שנה עדכון, זה עדכון כזה מסכם שהוא לטובה. קוראים לזה המתמטיקאים חשבון אינטגרלי. כן, האינטגרל תמיד מסכם כל מה שיש קודם וסופג את הנפילות. אז זה חשבון אינטגרלי. וזה אמר החפץ חיים לבן שלו, הגאון רב לייב, למה אתה קורא עיתון? ביטול תורה, גזל שינה, ושאר מושגים ישיבתיים. הוא אמר, כדי לדעת מה קורה בעולם. אני אגיד לך מה קורה בעולם. סיכום כל העיתונים. בעולם הזה יש עדיין בעיות. סיכום כל העיתונים. אני לא מדבר על אדם שחייב לקרוא עיתון, כי זה חלק מהעבודה שלו, כמו ראש המועצה המסכן שחייב לקרוא כל העיתונים, לדעת כל שטות של כל אידיוט כדי להתגונן. אבל אנחנו בגדול, בגדול, מתקדמים. יש רגע שחור, זה נכון. אבל זה, הגלות זה ספר שחור ורע. מדי פעם יש דף מלא אור, זה פורים. פה, מאז שיבת ציון, קל וחומר מאז קום המדינה, זה ספר מלא אור. ולפעמים יש דף רע, או שורה רעה, או מילה רעה או שחורה. זה נכון, אבל הספר הוא מלא אור. נכון, מי שנמצא בתוך הדף הרע או המילה הרעה, שחור לו. כמו שפעם שלחנו בבוקר השכם חייל, כך משקפת תצפה על מחנה האויב. אחרי 5 דקות הוא חוזר, אצלנו זה בוקר, שם זה עוד לילה. אידיוט, תוריד את הכיסויים המשקפת. יש אדם, יש לו כיסויים על המשקפת. הוא לא רואה את הטוב. צריך פרופורציה, צריך פרספקטיבה. זה מה שנותן כוח. ומישהו אמר לי, אתה אופטימי. לא נכון, אני לא אופטימי. אתה רואה, יש לך ראייה חיובית. לא ראייה חיובית. זה הכל, זה ראייה אמיתית. זה ראיית כל החשבון. זה כמו הילד שלכם, שלומד בבית הספר, התלמיד שלכם. הוא עושה שטויות. 20 פעם צריך כבר לזרוק אותו מבית הספר. אבל בגדול זה בסדר, בגדול הוא בסדר. לא בגלל דבר אחד זורקים תלמיד, או בגלל 20 דברים. כל תלמיד כמעט היה צריך לזרוק אותו 10 פעמים. אני 20 פעמים. ולא זרקו אותי 20 פעמים. לא היו מספיק בתי ספר לזרוק אותי, שפה שהייתי. וזה בסוף מסתדרים. יש לי חבר אחד, הוא פרופסור למתמטיקה ב3 אוניברסיטאות, ירושלים, פריז וניו יורק. זה משולש, מתאים למתמטיקאי. אז אני הדבקתי אותו באהבת המתמטיקה, אחר כך עברתי לנושא אחר. אבל הוא נשאר, אז משהו. אז מישהו הוציא עליו ספר. הראיתי לאשתי תעודת בית ספר שלו. כל הציונים שלו למטה מהממוצע. חוץ מציון אחד, 7. התעמלות. עצלן, בטלן, אידיוט, טיפש. הראיתי לה את זה. היא אמרה, נפלא! נפלא. ועכשיו הוא פרופסור ב3 אוניברסיטאות. לכן, לא להתייאש. גם מהתלמידים. פעם נסעתי באוטובוס, שמעתי שיר ביידיש. זה שפה שהמציאו אשכנזים כדי שספרדים לא יבינו. אז הוא אומר ככה. מה אני שומע עליך, בני? מה אמר לי המלמד בחדר? שאתה מפריע כל הזמן? הוא מבלבל ולא רוצה ללמוד? אני בגיל שלך למדתי תוירה. ועבדתי בשביל פרנוסה. אתם רואים? אתם כבר יודעים יידיש. תורה, תוירה. פרנסה, פרנוסה. עבדתי בשביל פרנוסה, בשביל המשפוחה. עוד מילה ביידיש, משפוחה.
אומר הילד, לא נכון. הוא סתם שקרן המלמד. נשת אמס. זה לא אמת מה שאומר המלמד. הוא סתם מציק לי. בית שני. נו, מה אני שומע עליך? מוטל? שאתה מפריע לשכן ושברת לו את כל החלונות ואתה מפריע ובקום ללמוד. אני בגיל שלך, אני למדתי תוירה ועבדתי פרנוס עם המשפוחה. אמר, לא, הוא סתם אדם רע ותפר עליי חוזה, נשת אמס מה שאומר. וגם מה שאתה אומר, נשת אמס. כשהיית בגיל שלי, לא למדת תוירה ולא עבדת בשביל פרנוסה. ככה סיפר לי סבא. וכשאני אהיה בגיל שלך, אני אלמד תוירה ועבוד פרנוסה בשביל המשפוחה. כלומר, יירגע, יירגע. רלאקס, זה יסתדר. גם עם התלמיד זה יסתדר, וגם עם המדינה הזאת זה יסתדר, וגם עם הממשלה זה יסתדר, זה יסתדר. צריך למשוך, מושכים, מושכים. ימות הפריץ, ימות הזה, ימות הזה. לא התכוונתי לראש הממשלה, הפריץ, הממשלה. רוצים שיעשה תשובה, יעשה תשובה. וגם דברים טובים, ראש הממשלה. הוא הצליח להוריד חזק את הטרור, אם שמתם לב. לא לגמרי. אבל הוריד, הוא למד מערפת. איזה הוא החכם, הלומד מכל אדם. אפילו בבן אדם שהוא תת אדם. כי ערפת אמר, איזה תוליך שלום, זה השלום. ובאותו זמן, הורג יהודים. אז הוא עשה אותו דבר. אמר, אני אקים מדינה פלסטינאית, מדינה פלסטינאית, ומרסק אותם ושובר אותם. רואים, יש לו גם מעלות, ראש הממשלה. אבל יש לו גם חסרונות. הקיצור, אנחנו מתקדמים. זוכר במלחמת יום הכיפורים, החבר'ה היו שבורים. גם אני הייתי קצת שבור. נראה חברים שנפלו, נפלו בקרב. כשנסוגנו בנתיב הנסיגה, משני צידי הכביש, היו גופות של חברים וכל. הגיעו אנשים לרב צבי יהודה קוק. שבורים, מרוסקים. הוא ישב על הכיסא, כזה יושב, חזק, בעוצמה. זה כבר ענה לחצי שאלה. סיפרו, סיפרו, הוא אמר שתי מילים. אנחנו מתקדמים. זה הכל. עליו מלחמת יום הכיפורים, אנחנו מתקדמים. ברוך השם. זה, לכן, צריך להיות מלא שמחה. בספר התניא פרק כ"ו, כ"ה בערך, יש לך יריב חזק ממך, אבל אתה מלא שמחה, והוא כבר טיפוס עייף, אתה נוצח אותו. אבל בשביל אתה קטן וחלש, אתה מלא שמחה, אתה מלא אמונה, אתה מלא עוז. ולכן, וזה נסיים, כי אני צריך ללכת למקום אחר. אשריכם המחנכים, מחנך, זה העבודה הכי גדולה בעולם. מחנך, צריך לתת אמון בתלמידים. גם תלמיד שאין בו אמון בעצמו, אנחנו נותנים בו אמון. זה הרפואה הכי גדולה, התרופה הכי גדולה. וגם אנחנו מאמינים במדינת ישראל, ואנחנו גם מאמינים נותנים אמון בתהליך הזה, ואנחנו סופגים את הקשיים שיש בדרך. כדאי לנו, כדאי לנו. ובזה אני אסיים. תמיד האדם אומר, אני אסיים, סימן שהוא לא רוצה לסיים. זה תרגיל, אבל אני באמת רוצה לסיים. פעם תלפנה אליי בחורה, נערה לפי הכל, היא אומרת לי, אני מתלבטת, כן, מה? אם להיות דתייה או לא, מה אתה חושב? אמרתי, אני חושב, אני... כדאי להיות דתייה. אם אתם צוחקים, אז... היא אומרת, אבל בכיתה שלי, כולם לא דתיים. אבל אתה, סיבה נוספת. אז את יקרה מפז. אבל מאיפה אני אקח כוח? מהמשפחה שלך. גם המשפחה שלי, אף אחד לא דתי. אז אתה עוד יותר יקרה מפז.
אבל גם אני לא רוצה להיות דתייה. אז אמרתי לה, דבר אחד, דחת, דבר שני, דחת, שלישי, דחת. אמרתי לה, ריבונו שלום מחכה לך. היא אמרה, לא נכון. הוא לא מחכה לי. הוא כועס עליי. בגלל כל העבירות שעשיתי. אמרתי, הוא לא כועס עלייך. הוא מחכה לך. הוא מוכן לסבול את כל השטויות שעשית. והוא מחכה לך. הוא יסלח לך. היא חייכה. החיוך עבר את הטלפון. ראיתי על המסך, על השפופרת. זהו. לא היה לה אמון בעצמה. היא חשבה שהיא נגזרה מארץ החיים. ושהיא עבודה. לא, היא לא עבודה. כמובן, זה לא אני המצאתי את האמירה הזאת. זה אצל רבי נחמן מברסלב. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. והוא מוכן לסבול את כל השטויות שלנו. העיקר בשביל הדברים הטובים. אז אנחנו אוהבים את המדינה שלנו, מוכנים לסבול כל השטויות, ואוהבים את התחייה הלאומית, וסובלים את הכל. אפילו את התלמידים שלנו אנחנו אוהבים, וסובלים כל השטויות. זהו. היה פרופסור אחד, הוא עשה ניסוי, שלח 200 תלמידים, לראיין 200 סטודנטים, 200 נערים בעיירת מצוקה ופשע. כל אחד דוח אותה מסקנה. הנער הזה אין לו עתיד, הוא אבוד. טוב. אחרי 25 שנה, פרופסור חדש על פני האוניברסיטה בבלטימור יאיר, ראה את זה, אמר, נבדוק. שלח סטודנטים, מתוך 220 נעלמו עקבותיהם, 180, 176 רופאים, עורכי דין, מקצועות הנחשבים מכובדים. הוא השתגע. שלח את הסטודנטים לחקור, אמרו כל התלמידים אותה תשובה. זה בזכות המורה מרים. חיפש את המורה מרים, הייתה בחיים, היא אמרה, מה נוסחת הקסם שלך? היא אמרה, שום נוסחת קסם. אהבתי את הנערים. זה הכל. אוהבים, זה מרפא. אז תזכו לאמונה, תזכו לאהוב. שלום.